בניודם מרגישים אם הוי בניודם מרגישים במסיקס ורעיבס במסיקס ורעיבס תירתוירו הוי בניודם מרגישים הוי בניודם מרגישים במסיקס ורעיבס במסיקס ורעיבס תיבתוירו הוי משתגעים אם הסלטים אחריהו אם הסלטים אחריהו הוי משתגעים אם הסלטים אחריהו אם הסלטים אחריהו ולא יחושי בעיניהם ולא יועילום כסף וזוהר למאימו בניודם מרגישים בניודם מרגישים הרב הראשי לישראל, הרב הגאון, הרב דוד לאו שליטה. ברשות ראש הכולל, הרב הגאון, הרב יוסף אליהו שליטה. רבני הכולל, הרבנים הגאונים שליטה. רבנים שהשתברו בכתיבת הספר שליטה. כבוד מורנו הרב, הרב הגאון בניהו דיין שליטה. שרבות נעזרנו בו בחיבור הזה, בהתייעצות, בליבון ההלכות. הרב הגאון, ראש ארגון כשרות בחול, הרב משה סעדון שליטה, מור אבי שיחיה ומור חמי, וגיסי היקר הרב הגאון, מרדכי אליעזר נחמני, ראש ישיבת חומות ירושלים, כל האברכים הקדושים. נתכנסנו כאן לכבודה של תורה לאחר עמל של 6 שנים. אנו חייבים להתייחס לימים בהם אנו נמצאים, ימים שאויבינו קמים עלינו מבית ומחוץ לחלותינו, האומרים לכו מן היחידי מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד. אכלנו בטוחים בצדקת דרכנו, בצור ראשנו, עוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנו אל. בימים אלו, בחובתנו תופסי התורה להרבות חיילים לתורה, להתאמץ ולהתגבר בשקידת התורה, ועל ידי כך נוסיף חוזק וחוסן לעם ישראל כולו, ונזכה בעזרת השם שידבר השם כל שנינו תחתנו. כאמור בספר, כפי שאמרנו מספר פעמים, ספר זה באמת אמרנו בו מספר, אולי קרוב ל6 שנים, יכול להיות שבכוונה הקדוש ברוך הוא יודעים את זה מאיתנו, כי אם היינו יודעים 6 שנים לא היינו מתחילים את זה. ראשיתו של הספר הוא בעצם בכל משכן מאיר, ראשיתו של הרב הגאון שלום חזן שמקומו נפקד, הוא נמצא כעת בשיבה. עכשיו זכינו קבוצת הרופאים ללמוד את הסוגיות וללבנם ולבעברם עדי כתב. זכינו למסור שיעורים כסדרם ההלכות אלו, ללמוד בדיווק חברים עד כדי ההלכות, העלאת הדברים על גבי הכתב לטובת כלל הלומדים לדורי דורות. במשך כל השנים נצבה מול עיניי מטרה אחת, והיא מה מטרתו של הלומד.
אחרי שהמטרה הייתה ברורה, בהתאם לכך הוכשרה הקרקע לסכן כל אבן ואבן, להניח את מסילת הברזל לרכבת לכל הלומדים שיבואו אחרינו, וכפי שכתב החפץ חיים בהקדמה לספרו. בספר זה המשכנו כאן בכל זה דרכי הוראה, ברשותו של הרב הגאון יוסף אליהו שליטה ועוזרו בקודש הרב חיים סוויסה שליטה, שעושים כימים כלילות לרפאת האברכים, וזכו להכשיר מאות אברכים ורבנים שנמצאים במקומות רבים ברחבי העולם, להביא להם דבר על השם זו הלכה. זו ההזדמנות להודות להם על כל פועלם. זכינו להגיע למעמד חשוב זה לנקודה של תורה, וזכינו, אני שמח שזכינו לכך שהגיע, לפני שנים זכינו לקבל את ברכת מור אביו של הרב, ואנחנו זוכים היום לקבל את ברכת הרב הראשי. אני שמח בהזדמנות זאת להעניק לרב את הספרים החדשים ולבקש ממנו לשאת דבריו. ברשות ידידי ראש הכולל, הרב הגאון יוסף אליהו שליטה, כבוד הרבנים, אברכים, בני משפחה, מוריי ורבותיי, אתמול בלילה הגעתי לביתי בשעה מאוחרת, ואז התיישבתי לא בגלל שידעתי שאדבר היום על הסוגיות הללו, אבל לקחתי את השאלון שהיה בחודש, בסוף חודש אדר, שאלון שהיה בבחינות של הרבנות הראשית בהלכות סמכות. לקחתי את השאלון, 11 שאלות, ואמרתי לעצמי, הרי אני אברך, אני כותב עכשיו, מעניין אותי לראות איך אברך רואה את המבחן הזה. בלי ספרים, אני יושב עכשיו וכותב. ישבתי וכתבתי לעצמי, כתבתי לעצמי מבחן. יקנה איתכם, כשסיימתי את המבחן, אז גם פתחתי שולחן ארוך לבדוק את עצמי. 50% זה דבר שאפשר ללמוד מספר קיצור. ואני לא רוצה את זה. עלול אברך שעמל על תז, על תזים קשים שיש, עמל עליהם ומבין אותם ויודע אותם, עלול האברך הזה שנשמט ממנו שלוש שורות ברמה בשלושה מקומות שונים, ואז הוא לא עובר את המבחן. זה לא נראה לי דבר הגון ונכון. לא זו המטרה. המטרה במבחן היא לראות את הידע, את ההבנה, וחס ושלום שאף אחד לא ישכח אף פעם אף שורה ברמה. אבל כשאדם נמצא במבחן 50% זה פסק של המעריב העיל, שאפילו לא כתוב בבסיס, זה בעצמו זה לא כתוב, רק בתרקין משה זה כתוב. לא נראה לי שזה צריך להיות המבחן. אפשר להכשיל בצורה כזו בקלות, ואפשר גם בקלות לדרוש מאנשים רק ללמוד קיצורים. סיימתי בשעה מאוד מאוחרת את הבחינה שכתבתי ואת בדיקתה, עם המסקנות הללו הלכתי לישון, והנה אני מגיע היום לכאן, ואני חושב שהספר שלכם מאוד שונה, כי גם כשהוא נותן קיצור, אבל למי שלמד את הסימן, למי שלמד את התז, אז עכשיו הוא יבין את החזרה הזאת שרוצים. זאת אומרת, זה לא ספרי קיצורים של פסק שמביא את ה... אז מה הדין כאן, מה הדין כאן, מה הדין כאן. אז כשאני מגיע לעמוד ולברך בסיום של חלק נוסף של עיקרי השולחן, אז אני יודע שזה משהו אחר. אני יודע שזה סיכום של הסימן, סיכום של הנושא עצמו, של מי שלומד ורואה את הדברים בעצמם. לא סיכום של פסקי הלכות שממנו אפשר יהיה לגשת ישר למבחן
ולעבור ולחשוב שגם יודעים את העניינים שצריכים לדעת. כי הדרישה מרב היא לא רק לדעת את היש אומרים ויש אומרים, הדרישה מרב היא לא רק לדעת את השורה האחרונה, שורה התחתונה של פסק הלכה, אלא גם לעמול ולהבין את הנושאים. ומי שלא למד את התז, אז לא יבין. ומי שלמד, עבורו כחזרה, ספר מצוין. זה ממש בתלמודו בידו, כפי שראיתי בספר הראשון שהראיתם לי, ומילה עכשיו כשאני רואה את החלק הזה, אני ממש קמתי מזה. זה היו המחשבות של אמש, שעת ליל מאוחרת. אני כבר הבוקר כתבתי כהערה לבוחנים של המבחן הקרוב, שאני מקווה שהשאלון נראה קצת אחרת, וביקשתי ממחלקת הבחינות שיתנו לי גם שאלון נוסף מהבחינות האחרונות שהיו. אני לא יודע אם מספיק הלילה או מחר לשבת על זה, אבל אני רוצה גם לשבת ולראות האם זה היה רק במבחן באבלות או בנושאים אחרים. אז זה יותר גרוע, שמעתי. אבל נראה, ניכנס. אני ביקשתי מהם הבוקר את המבחן באיסחור ויתר. אם על זה אמרת את הגרוע או לא, זה לא הצלחתי עוד לשמוע, אבל אני אשמע. על כל פנים, אתמול למדנו שהקדוש ברוך הוא שולח את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו. איזו רוח הייתה בו? הייתה בו לפי הספורנו רוח אחת ומשמעותית מאוד. והרוח הזו באה לידי ביטוי דווקא באותם הימים שמשה רבינו לא נמצא. אני חושב לרגע על הנקודה הזאת שאומרים ליהודי, עכשיו יש לך 40 יום בין הזמנים. מה עושה יהודי רגיל בין הזמנים? 101 דברים, אבל לאו דווקא בית המדרש שהוא רגיל להיות בו כל הזמן. הוא יהיה בישיבת בין הזמנים, הוא יהיה במקומות נוספים, אבל לאו דווקא בבית המדרש הרגיל שלו. המתמידים לא יגיעו ביום תחילת הזמן, אלא יגיעו יום קודם. כבר להתארגן כדי שביום תחילת הזמן מיד מתחילים. אבל התורה מעידה שאומר משה רבינו ליהושע בן נון, יש לך 40 יום בין הזמנים. אני עולה עכשיו לשמיים לשמוע, לקבל תורה. 40 יום אני לא פה, תעשה מה שאתה צריך, תתארגן. אבל משרתו יהושע בן נון נער, מידע התורה, לא ימיש מתוך האוהל, הוא לא זז משם כל 40 הימים. 40 יום של עמל, 40 יום של רצון לקבל תורה, שאם משה יקדים ואולי ירד רגע קודם, ובזמן ההליכה מההר אל העם אפשר יהיה לשמוע עוד משהו. אז פורנו מדבר על המעלה שיש בו, את הרוח שיש בו, רוח של מבקש, רוח של יהודי שרוצה תורה. אחד כזה הוא מי שקיבל את התורה ממשה ישירות מסיני, כי אחד כזה היה שם כל הזמן. אז משה מלמד את אלה שהם נכנסים, הוא מבקש ורוצה כל הזמן, הוא לא זז משם. איש אשר רוח בו, מדגיש הספורנו, זו הייתה הרוח שהייתה בו, רוח של תורה, רוח של בקשת תורה, רצון להעמקה והבנה, לא ימיש מתוך האוהל. זהו משרתו יהושע בן נון נער. הוא האיש שזוכה להיות מנהיגם של ישראל, שמנחיל להם בזכות זו, מנחיל להם את הארץ. יעזור הקדוש ברוך הוא, שתזכו לכוון, לעסוק ישמעת את האליבא דהלכתא, להבין, להשכיל בכל דברי התורה, שתזכו כאשר תראו את דברי התורה אל מול עיניכם, גם לראות את האנשים שבאים למול עיניכם. צריך את הידע ואת העמקה, וצריך לראות את כלל ישראל, אלו שפונים
השואל הזה, השואלת הזאת, ושתזכו בדרך הזו להגדיל קידוש שם שמיים על ידי תוספת של אור תורה שיאיר עליכם, על בתיכם, ובמיוחד עליך רבי משה, שזכית מהעיקרים הללו להוסיף על השולחן, כה ייתן השם וכה יוסיף, עוד ספרים ומחברות נוספות, דברים נוספים שיעלו ויצטרפו, ובעזרת השם תזכה להאיר את אור תורת השולחן לכלל ישראל בספריך, מתוך הרחבת הדעת ומתוך סייעתא דשמיא, קודם כל בביתך, ומכאן ואילך בעזרת השם סייעתא דשמיא בכל מעשייתך. מודים לרב על הדברים הנפלאים. אנחנו ננצל בדקות הקרובות, רבי דלביץ', אפשר להביא ספרים. אנחנו רוצים לנצל את ההזדמנות לחלק הרב הראשי וראש הכולל יעניקו לרבנים שהשתתפו בכתיבה להניק את הספרים. תוציא ספר, ספר. הרב הראשון, בבקשה, הרב חנוך חלמיש, בבקשה. מי שמקבל ימות כאן מאחור בנצחון הרב השני. אנחנו מקבלים בברכה את כבוד מורינו הרב הגאון הרב בנימין פילקל, וכבוד כבוד הרב הרב דורון חביב, הרב יצחק סווד, הרב ישי חנון, הרב חנוך בן שלום, ואחרון חביב שעמל שעות רבות רבות מול המחשב ונהנה לכל פניותיי לתקן כאן ולתקן שם כדי להביא את הדברים למלאכת הדפוס בצורה מאירת עיניים. עשינו באמת המון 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 שעות, ידיע טוב אלי זוהר, בכבוד. אנחנו נעמוד פה לתמונה עם הרב, ולהנהיג את עם ישראל בצורה נכונה ונקודה. אחי אני רוצה ולומר אמן. אחד מספרי המוסר הגדולים שפגשתי, אני חושב, זה הספר מלכות אבלות, מכיוון
זה לי ממש, באמת התפעלתי הרבה פעמים לראות איך ההלכה הייתה רגישה מאוד, רגישה מאוד לכבוד הנפטר, לכבוד הזה, וזה גם דבר שבידי בידי ביטוי בהלכה האחרונה, אנחנו נעשה את הסיום, אחר כך נאמר הדרך ונברך שקיענו. ההלכה האחרונה מטלטל עצמות בעיניים בהם עיניים בזיון. זאת אומרת שאפילו היינו אומרים, יש אנשים שאומרים, עצמות מת, מה יש בזה סך הכל? אין בזה כלום. אבל אפילו כאן, יש כאן בהגמרה, גם במסכת ברכות דף י"ח, תנו רבנן המוליף עצמות ממקום למקום, הרי זה לא יתנם על דיסקיה, ויתנם על גבי חמור, וירכב עליהם, מפני שנוהג בנהג מזיון, ואם היה מתיירא מפני נוברים, כן יסים מותר. זאת אומרת, כמו שאנחנו נוהגים לגבי ספר, שברגע שאנחנו מוליכים אותו, אדם לא יושב במקום שיש ספר קודש, לא יושב על אותו מקום. אותו דבר גם לגבי העצמות, צריך לנהוג בהם מנהג. ואז מסיים את ההלכה, ואחר ייתן ליבו, מספד יספידו לו, מי שקבע יפרינו, מי שטען ייתן לו, ידין מי שירים בכי, כן יעשו בספדו. גדול השלום שניתן לצדיקים, שבשעה שהצדיק נפטר, ג' כיתות מלאכים נותנים לו שלום. אדרן הלך. אדרן הלך מסכת צמחות, הלכות צמחות ודרך הלך דעתך הלן, הלכות צמחות ודעתך הלן, לא תתנשים מנך, הלכות צמחות ולא תתנשים מנן, לא בעלמה הדין ולא בעלמה דעתה. יהיה רצון מפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתהיה תורתך ואמנותינו בעולם הזה, ותהיה עמנו לעולם הבא, חנינה בר פפא, רמי בר פפא, אחמד בר פפא, אחי בר פפא, אבא אמרי בר פפא, רפון בר פפא, רחיש בר פפא, סוחו בר פפא, אדם עדה בר פפא, אדם בר פפא, הרב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו, כפיות עמך בית ישראל, ונהיה כולנו, אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו, צאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה, כמו הבאתך הקמני מצוותיך, כאילו עולם מליל, יהי לבי תמים וברחוקיך למעלה אלבוש, לעולם לא אשכח פקודיך, כי כיוון שידעני, ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך, אמן, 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 צלע ועד, מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, שם חלקנו מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות, שאנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים לדברי תורה, והם משכימים לדברים בטלים, אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים קבלים שכר, והם עמלים אינם קבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי עולם הבא, והם רצים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומעל ירצו מהם ואני אבטח בך. יהי רצון מפניך, אדוני אלוהי ואלוהי, כשם שעזרתני לסיים מלכות צמחות, כן תעזרני להתחיל מחסר טוב וספרים אחרים סיימה, ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות וקיים את כל דברי תלמוד תורתך בעבר, בזכות כל התנאים, דברי תלמוד תורתך בעבר, בזכות כל התנאים והמוראים ותלמידי חכמים יעמוד לי וזרי, שלא תמוש התורה מפי, בי זרי, זרע זרי עד עולם, ויתקיים בי, ויתהלכך תנחה אותך, ושוכחך תשמורר עליך, והקיצות היית תשכחך, כי בך יראו ימיך, ויוסיפו לך שנות חיים, אורך חיים בימינה, לשמאלה עושר וכבוד, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. גדל והתקדש מרבה אחרי, ועל מה הדבר הכי רוטב דמות עתיד להתבדה ולהחייה מתיה, ועסקה את דרון להחייה אדמה, ולמבנה כרתת ירושלים שכלה יחלה בגבה, ולמקר פלחנה ואוריה מנהרה, להדבה פלחנה דיש מהרה להדבה, ומניח קודשה בריחו במחותה ויקרב, ויצמח וקרב ויקרב משיכם, וחי יכול ויום יכול מתחם חוד ישראל, והגלה ומה קריב ימרו אמן. לחיין ארכיל מזונה רבריך ופורקנה, מקדם ודשמיה והרעה, ואמרו אמן. יש למה רבה משמיה חיים וסודדים עלינו כל עומד ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום ירומה ואומה ובחמה ותשום עלינו והכל עמו ישראל, ואמרו אמן. אנחנו מברכים שהחיינו על החליפה החדשה שגם היא מתנת הכולל, מקבלים לסתור את הספרים החדשים. זו הזדמנות באמת, רבי חיים לא נמצא פה, אבל גם למסור לו את הדברים. שאנחנו, זו ההזדמנות באמת להודות לרב, למורנו הרב הגאון, הרב יוסף אליהו שליטה, בנו של מרן וממשיך דרכו. אנחנו כבר כמה פעמים אמרנו לרב שכל הספרים שיצאו זה באמת זה בזכות, או זאת אומרת המלצות של המלצתו של הרב. זה היה לפני כ-14 שנה, שאז נכנסנו לקודש, גם מרן, זה היה בלשכה עוד הישנה, לא המרווחת של היום, בלשכה של היום של חדר המקובלים. ועכשיו ישבנו ונכנסנו, וישבנו עם הרב לא דקה ולא שתיים, ישבנו, זכינו לשבת איזה 20 דקות
20 דקות ככה, ואני זוכר ברוב חוצפתי, כשישבתי עם הרב, אז הרב ככה, ואני לא מבין, היה מעביר מעמוד לעמוד, אני לא מגזים, אולי כל שנייה אחת לעמוד. ואני הרגשתי לעצמי איזה החמצה, אמרתי איך, היה איזה טבלה ככה מסכמת, טוב, את הלכות איסור ויתר, אמרתי, וואי, איך הרב אמר בצורה כזאת מהירה, אמרתי, ואז אמרתי לרב, מכילה, אני רוצה לראות לרב משהו, אז העזתי להזיז את העמוד אחורה, ואז הרב אמר לי, כן, כן, ראיתי את זה, ראיתי את זה. כמה הרב צדק, כמה הרב צדק, זה באמת ראינו, לא צריכים את זה, אבל כמה ראינו, באמת ראינו את זה בעצם, אחרי שהספרים יצאו, ברוך השם היום בעידן, לקבל תגובות רבות מהרבה מקומות, מקומות אפילו אנשים שמעידים איך הספרים חורים ובלויים, ולא שאנחנו צריכים את זה, אבל הדבר הזה הוא באמת נתן לנו כאילו את החיזוק ואת הזה, וברוך השם, היום ברוך השם מקומות נמצא, ספרים נמצאים במקומות רבים בארץ ובעולם, ודברים באמת, אין ספק שהם באמת זכותו של מרן, אז זו ההזדמנות גם בעצם מעגל נסגר, שאנחנו בעצם כאן את הספרים האלו, אנחנו זכינו לחבר כאן, ולהשלים אותם, להשלים אותם כאן, אז לקח תודתנו לכבוד הרב, יהיה רצון שבעזרת השם, שם השם יהיה בעזרם, להמשיך, הוא ומלכה לכל שעושים לילות כימים לטובת האברכים, להמשיך להוציא את הדברים באמת לתועלת ולכלל האברכים, וכן יהיה רצון ולומר אמן. אנחנו איך שחיינו, אבל אני אברך את זה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. זכינו והגיע אלינו אחד הרבנים העיקריים שתמיד הוא נותן את ההרגשה הטובה שלמרות הרומס שיש עליו הגיע הרב הגאון הרב בנימין פינקל. בבקשה כבוד הרב, נשמח לשמוע את הרב, את ברכתו ואת דבריו היוצאים מן הלב ונכנסים ללב. בבקשה כבוד הרב. בקשה ראשונה, לפני הדרשה, בקשה אחת מעומק הלב, תמשיכו לאכול, תמשיכו. אני לא בא להגיב עם ישראל, חשב כל שצדיקים כאלו, יאכלו ענבים ויסבאו, גם הייתם אוכלים תעודת רשות, זה מצווה שיהיה כוח לעבודה שקורית. כל שכן תעודת מצווה, גם כוח, תאכלו. מה שישמע יותר לקישות המזיקות יותר נשמע. אז במילא, וגם אני מרגיש בזה רגוע שלב, לא מפריע לאף אחד, כל אחד בשלו. אז אני רק רוצה להקדים שאני כבר זכיתי להכיר טוב את ראש הכהן הצדיק רב משה הכהן הגדול מאחר, משה הכהן, כמה מרץ, כמה חיות, כמה שמחה יש לו, כמה אוהב כל אחד כנפשו, כמה חי את מקום התורה הגדול הזה. אז מה אני רוצה לומר, למה היום יורת שבר החיים הקדוש? אז עכשיו רואים את השמחה, אבל עד שיצא הספר, עד שהגיעו לכל ההישגים האלו, זה עמל יגיעה, קושי, זה לא בא בקלות. אדם לעמל יולד, לפעת התורה הקדושה, בלי עמל אין מה לעשות. האם בחוקותיי תלך שתי עמלים בתורה? זה א', עמל, עמל, עמל הכוונה לעמול, להבין, גם שקשה, להבין ולסכם וללבן, זה גם, זה עמל, יש עוד חלק בעמל, פעמים אין חשק ללמוד, אין חשק, יש מתח, לחץ, פנימי, חיצוני, מבית, מבחוץ, והוא לומד, למרות הקושי שלו, יושב גם ולומד, זה גם חלק מעמל. כך, אתם הרב, הקדוש חזוני שחסדים אחר כתב במגירת בית בעקרות, שאדם למד כמה פעמים, הוא מדבר על אחד שלמד, אתה יודע את הסוגיה.
אומר, תלמד עוד פעם, התחדשו לך, ואין לי טעם עוד פעם, והכל ברור לי. עוד פעם זה גם עמל. הלכת נגד העצלות הפנימית, גם זה עמל. כל השקעה זה עמל, וזה הנחתו המבורא יתברך, שאנשים עמלים. אבל מה התוספת לנקודה הזאת? זה נלמד ושמר, אור החיים הקדוש, זכותו הגן אלו שהיום, אני לא רוצה שלא היום, אז איך לא נאמר מה שמר אור החיים הקדוש, וזה הדרכה לחיים. לא הביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל, השם אלוקיו עמו, הוא פרק מלך בו. מה הכוונה לא ראה עמל בישראל? רש"י אומר, בורא עולם לא רוצה לראות עבירות בעם ישראל. אבל מה, אור החיים הקדוש, אחד הפירושים אומר, לא ראה עמל בישראל. אומר, הצדיקים עמלים, ידיעים, תורכים, לא רואה את זה עליהם, לא רואים עליהם, שמחים עליזים. היה צריך להיות כל החבר'ה שלמדו פה עד שהגיעו על ההישגים האלו, פנים שפנים דפוקים שיהיו פנים, מסכנים כאלו. מה קרה? אל תשאל. כמו שיש הרבה עובדים, יש עובדים שעובדים קשה לפרנסתם, הוא יוצא ככה כל הזמן, הולך עם הנחה ומראה את הידיים שלו המלופחות והמיובלות, אל תשאל, זה החיים, מה אפשר לעשות? אתה לא רואה את זה בדרך חכמים. למה? אומר בן חיים הקדוש, כאדם המרוויח וכאדם המשתשע בשעשועים, לרוב חשקם בתורה. יש שני דברים. בואו נחשוב, אדם שמרוויח, אדם אלו בחורים נחמדים, אבל נעלו, באו לבקש ברכה, כי עברו את המעבר הזה ברחמים. אולי אתם יכולים, אני יכול לדאוג לחסוך שלא תצטרכו לעבור את זה. לא, לא, כן רוצים. אז מה זה? למה? רוצים. אז מה זה? קשה, אבל הוא שמח עם השעשועים האלו. עכשיו, אדם שמשתשע בשעשועים, הוא שמח עם זה. ברוך השם בתורה. זו מאבינו החיים הקדוש, שאני נלמד. שאדם עמל בתורה, אפשר להוסיף על דברי הקדוש. למה באמת לא רמה בישראל? כי השם אלוקיו אמו, אתה לבד, אתה משרת למלך הכבוד, בורא כל העולמים, אתה עושה את רצונו, אתה לחוץ מהעבודה, תשמח עם העבודה, עם כל הקשיים. כשאדם עמל בתורה ויודע כמה נחתו אחרי שאתה הקדוש ברוך הוא, כל מאמץ, כל השקעה, כל פעולה, בורא עולם שמח וסס ושמח, תעמוד, הקושי נהפך לשמחה. צריך לבקש, אל תבין על די ניסיון, לבקש, אבל לשמוח מה שיש. אז ברוך השם שבחינו פה, לברך על המוגמר ולהמשיך הלאה, זה לא בא בקלות, שנים על גבי שנים, לקחת ללבן סוגיות, צריך לדעת, כדי לכתוב ספר על הלכות ביקור חולים, הלכות תאבלות, בעזרת שבזכות זה לא יצטרכו, לא חולים ולא אבלים, כולם יבריאים, כולם יחיו בעזרת השם, דהיינו בלימוד, זהו, בוא עולם, כבר מה שצריך, יש בספר, טוב לדעת את זה, ובעזרת השם, לא. זה המלצר צדיק, כן, כל הלב הוא עושה, כל הלב שלך. רגע, לא הכרתי גם הוא זה. תראו מה זה יהודים ששמחים איתנו יחד, אשריכם, רק בשמחות, אין בשמחות. אז עוד ידם נטויה, עוד ידכם נטויה. משה הכהן לא הולך לשאול, אין לו זמן. להמשיך הלאה, תוכניות רבות ועצומות. כולם שותפים לזה. כמה נחת רוח את הקדוש ברוך הוא, בתוך הקושי שלנו, בתוך הסבל שלנו, אנחנו בעת צרה אל יעקב, ממנו יבשע, אנחנו בעת צרה, צריכים רחמי שמיים, אם כי רואים את הניסים והנפלאות בתוך הצרה, אבל הבעיה שחלילה חלילה לא נשכח איפה אנחנו נמצאים, כל נס זה סייעתא דשמיא, רחמים, הצלה בפני עצמה, לא בגלל שהיה, אף דבר לא מחייב להמשך, רק ביטחון בשם יתברך. יש כאלה שכבר שומעים אזעקה, חושבים, יוצאים לראות זיקוקים, חושבים. מה, השם ישמרי, מסגל את זה בקודש. כל טיל, על צוני ישראל הפיל, משם נראה דוגמה מה שאתה יכול לעשות. מאות אמרים לו עליכם. והשם מרחם, אני שומע, אני שם תשמור עלינו, רק בזכות המלאי תורה. תמשיך לעמוד בתורה, בעמל, ביגיע, עם מידות טובות, עם שמחה. אני רוצה רק לסיים, שהשמחה הגדולה הזאת, זה בא מתוך הרבה השקעה, אבל לא לשכוח את האשת חיל הצדקת שהיא תומכת, היא עוזרת. בלי התמיכה שלה קשה, צריך לשתף אותה. לא יודע, במסיבה לא מתארים, אולי הגיעו, אולי לא הגיעו, אבל בבית יום יום צריך לשתף אותה. אתה הולך ללמוד, תבקש ברכה ממנה, תתפלל עליך, ואני, מה, לא לצאת ככה. הם שניהם טובים, היא יותר טובה ממנו. אתם לא יודעים מי הוא, גם לא יודעים איזה שכונה, יותר טובה. גם הוא לומד כל היום. בערב הוא אומר, שעה בא לעזור בבית, ובשליחותה. בערב אומר אצלי,
שאלתי אותו, איך הלך הלימוד היום? לא למדתי, הוא ענב, היא בוכה, לא מגיע לי גם לשמוח עם הלימוד שלו? אמרתי, איזה ענבה פסולה, איזה ענבה פסולה. לא, לא, אמרתי לו בעדינות, אמרתי לו, זה ענבה, רוצה להיות ענב? קודם כל ודאי, מי אמר זה כתל לבי, יש לו עוד הרבה להוסיף, אבל אל תגיד לו למדתי מה. למדתי כל היום, ברוך השם, היה לי חידושים, הוספתי, החבר'ה נהלו, אבל הכל בזכותך. אני לבד הייתי יוצא בור, עם הארץ, בור הייתי יוצא. בזכותך אני, נראה אם תפרגן לה את זה. לא, הוא לא מפרגן, אני מפחד שיהיה לו בעל חוב בשבילה, הוא יהיה חייב לה. אין דבר, שיהיה חייב וישלם, מה יש? כן. תשתף אותה, מה אתה לומד כל היום? מגיע לה, עזר. לא, לא, יש לי חשבון איתה. אז תגמור את החשבון ותסדר בזכות התורה. התורה מביא שלום בעולם. אמרה בסדר סנהדרין צדיק ט' תלמידי רבי אלכסנדרי, כל העוסק בתורה לשמה, משים שלום במה לשמיים ובמה למטה. גם למעלה בין השרים, גם למטה. אז כשנאמר, רואה יחזיק מעוזי, שלום יעשה שלום לי, שלום יעשה לי, פעמיים. אז מה? בזכות זה יהיה שלום. תשמח ותשמח. יחד, אז יסיעת הנשמיה, מעל ומעבר, יש השראת השכינה, ובוא עוזר, שיש בברכה בבית, כולם יחד, היא צריכה לשמוח, שהיא שותפה למפעל, לעמל, לתורה של המילים תורה, שמגינים על העולם. נו, הנחילה שאני עיקפתי. בנה בית כנסת, לזכר חלק מהמשפחה, ברחוב שרי ישראל, אוהל משה ואבנר, מי שמכיר. אני זוכר בתור ילד, היינו ממש הולכים לאסוף מבית לבית, מקישים לאסוף צדקה, וברוך השם בית הכנסת קם, ואני למען האמת, אני לא רוצה לומר שאני נשבע, אבל אני אוכל לומר בוודאות שהנושא הכספי זה תמיד הנושא שהכי פחות יטריד אותי. מכיוון שידעתי שימש בעצם כוונה טובה, אבא לימד אותנו תהיה לך סייעתא דשמיא, וכך היה. בכיפור האחרון כמדומני, אחרי שכבר בעצם מי שיראה, ההקדמה היא בעצם נכתבה בערב ראש השנה, והתפללנו לבורא עולם שימצא מי שבעצם המסייע, והרב סעדון לא יודע את זה, אבל אני אחרי כמה ימים פגשתי את הרב משה סעדון ככה באקראי ברחוב, שלחתי ברחוב, פגשתי אותו, אז הוא סיפר לי שהוא קיבל דרישת שלום עם מישהו מארצות הברית, כמדומני, כך היה. אמרתי לו, אנחנו מתכננים. הרב אמר, בסדר, צא לדרך. אני באמת הייתי טרוד קצת בחודשים האחרונים, אבל עכשיו החלטנו בעצם להשלים. אני אבקש מכבוד הרב הגאון, הרב משה סעדון, רב קהילה באיטליה, שקיעת בולוניה, וראש ארגון כשרות חשוב, לבוא לומר את ברכתו, בבקשה. ברשות מוריי ורבותיי, ברשות הרב משה כהן, ברשות הרבנים הגדולים והקדושים, אני פגשתי את הרב משה כהן, ככה אנחנו ישבנו בבית הכנסת, גם היינו בבית הכנסת של יד שלמה, והיה הרב תופיק שם מדבר על כל העניינים, וככה אנחנו התחברנו אחד את השני. אני רוצה לחזור אולי לכמה מילים, תתחשו לי על המילים שהרב לאו אמר. הוא אמר, הוא נתן כביכול בקשה שכולם ילמדו למען עם ישראל. למען עם ישראל זה הייתה המוטור שלו, האנג'ין של הדבר הזה, שפשוט הוא צריך לתת לעם ישראל. אז תחשו לי לחזור כמה על הפרשה הקודמת, פרשה של פנחס, ולראות מה היה פה, מה הנושא של פנחס, מה זה כל הנושא הזה? שבן אדם קם בתור ישראל ודוקר את שני האנשים שהפחיעו, הלכו אחרי עבודה זרה? אתם יודעים שאם זה היה היום דענו, אוף, איזה מחלוקת. איזה דברים היו כותבים בעיתונות ובטלוויזיה ונראה, אבל תראו את הדבר הזה. ומה הוא עשה? הוא חתך פנחס. מה זאת אומרת? הוא קם ואמר, זה לא מעשה פרטי, זה מעשה כללי. זאת אומרת, כל עם ישראל חייבים לדעת על הנושא הזה. מה, אתה תכניס מישהו בתור עם ישראל שאני לא מסכים?
שלא הולכת על פי תורת ישראל, שהם לא מכבדים את התורה ולא את החכמים ולא את ה, ולא את ה, את ה, את החכמים הקדושים ממשה רבנו עדנה. זה העניין, זה מה שעשה פנחס. פנחס הוא הוציא את העניין מהעניין הרשות הפרטי לרשות הכללי. זאת אומרת שהרשות הפרטי הוא משני לרשות הכללית. הרשות הכללי, אני קורא לזה העיקר. מה זה העיקר? אנחנו דנים היום על מה? עיקרי השולחן. מה זה העיקר? תורת ישראל, עם ישראל, וכל הדברים שמביאים את תורת ישראל בתוך הדברים אלו. לימוד תורה, זה התורה, זה עיקרי ישראל. ומי שלא לומד את כל הדברים אלו, לא יכול להגיע למסקנה כלשהי. לא יכול להגיע למסקנה כלשהי. ובתור זה אנחנו מתפללים ומודים גם לרב משה על העניין הזה, שפשוט הוא נותן את עצמו על הנושא הזה. פעם ראשונה שראיתי את הספר הזה ממש התלהבתי, כי פשוט בזמן הבחינות של מידה אני פשוט טרחתי והלכתי לשולחן, לבדי השולחן, לשולחן ערוך ולזה ולעוד, כל אחד לומד על כל מיני ספרים. פתאום לקחתי את זה ופתאום הסתכלתי, אמרתי, ריבונו של עולם, למה לא ידעתי את השיעור הזה לפני כן? אני מצליח כאן לכולם. ובתור זה, אני מאחל לרב משה ולכל הצוות שלו אריכות ימים, בריאות איתנה והצלחה בכל מה שתעשו. ואז, כמו שאמרתי לרב משה, תלך, אנחנו פה, אנחנו פה. אנחנו רוצים לתת הזדמנות להעניק לרב סעדון, בבקשה ראש הכולל. הספרים. בבקשה. זה מה שעשינו פה. תודה רבה, הרב סעדון. ואחרון חביב, אחד מרבני בית המדרש, הרב יצחק אקרמן, בבקשה. תודה רבה לרב סעדון, יש לכוח, אני רוצה לחלק את תודה רבה. רב סעדון, לדקה אחת הוא מדבר. בבקשה. ברשות ראש הכולל, ברשות רבני הכולל, האורחים, ברשות הרב משה כהן, זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. זה יום מיוחד, זה יום מיוחד שלא שייך רק לך הרב משה. אתה מבחינתך סיימת היום, אבל זה יום שמתחיל בשביל הלומדים שקיבלו עוד ספר ענק, ספר מסט הספרים הגדול הזה שהוצאת עד היום. שמעתי וורט מאוד יפה על הפיוט שהפייטן פיית לנו לפני מלחה, נשמעת כל חי. אנחנו מתחילים באילו פינו מלא שירה קיים ולשוננו רינה כהמון גליו וסבתותינו שבח כמרחבי רקיע, ואנחנו מעריכים אילו וכו' וכו' וכו'. אין אנחנו מספיקים להודות לך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו על אחת מאלף אלפי אלפים ריבי רבבות, ואחרי שאנחנו מסיימים בכך שאנחנו מכירים בעובדה שאין סיכוי שאנחנו נוכל להודות, אנחנו מתחילים לפרט. ממצרים גאלתנו, מבית עבדים בניתנו, ברעב זנתנו. השנייה אמרנו שאין סיכוי בעולם, על אף שהכל, כל האפשרויות יהיו פתוחות לפניי, אין סיכוי שאני אוכל להודות, ואני מתחיל להודות. איך זה עובד? שמעתי להסביר את זה לפי משל, נתאר לעצמנו אדם שחס וחלילה אשתו בבית חולים, ויש לו שכן, מהשנייה הראשונה, הוא מארגן באמבולנס לשלוח את אשתו מתנדבים שיטפלו בשם, מארגן את הילדים שלו, דואג לארוחות מסודרות, דואג לכל מה שצריך בכל הבירוקרטיות שצריך לסדר, הכל מהשנייה תחילת האשפוז עד שהיא חוזרת הביתה שבועיים שלוש אחרי זה. בסופו של דבר, אחרי שהכל חוזר על מקומו בשלום, השכן דופק אצלו הביתה, תודה רבה, כל טוב, חוזר לבית שלו. זה הרי הסתירת לחי הכי גדולה שיכולה להיות. מה סתירת לחי? הרי אמרתי תודה רבה, מה אתה רוצה יותר מזה? הביאור הוא שהאדם צריך להכיר בזה, הדבר שהוא היה אמור לעשות זה דבר ראשון לומר לו, תשמע, אני יודע שמה שאני יודע, אין סיכוי בעולם שזה יוכל להגיע לממדים של התודה שאני אמור להודות לך.
אז דבר ראשון, אני מכיר בעובדה שאין סיכוי שאני אוכל, ואז אתה מנסה להתחיל לפרט מה אין סיכוי שאני אוכל להודות, וזה הביאו בדברים. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא שאנחנו מכירים בעובדה שגם אם כל האופציות יהיו פתוחות לפנינו, אין סיכוי שנאכל. עכשיו אנחנו יכולים להתחיל לפרט קצת ולדעת בכל אופן גם בפירוט הזה שאין סיכוי בחיים שנאכל להודות. במקרה שלנו כאן בספר עיקרי השולחן, אז לנו אין ידע במילה של תורה, אין סיכוי בחיים שמוח אנושי יוכל להבין ולקלוט את כל רגע של תורה, כל שנייה של לימוד תורה מתוך שמחה ומתוך צער, כמה שכל מילה של תורה זה ערך בשמיים, וכמה כל ערך של זיכרון של תורה, מה זה עושה לנו? אנחנו יודעים שככה אומרים תמיד בספרים, שיבחנו אותנו, כל מה שלמדת, אדם הגיע לשמיים, למדת, נידה תפתח, בוא נראה מה אתה יודע. לא יודע אם זה, כנראה שעובד ככה, ממש ככה במציאות, שזה מה שקורה, אבל אין לנו השגה וערך בעולם הבא. אז פה דבר ראשון, אני יודע שכאילו נתתם לנו את נידה. נכון שזה נקרא ספרי קיצורים, אמנם קיבלנו עכשיו אישור מהרב הראשי שזה לא מוגדר. הוא פשט לי, היה לי מיד במבחן שהוא דיבר עליו, על הבשר וחלב, זה היה מבחן מאוד מאוד קשה. אנשים שעשו את המבחן הזה יצאו מוכזבים מאוד. והרב הראשי אמר, חבר שמתקשר אליי אחרי המבחן, ואמר שזה לבקשתו האישית עשו את המבחן כזה קשה, כדי שהאברכים יודעו לא ללמוד מתוך ספרי קיצורים. דיברתי עם חבר שלי, אמרתי לו, תשמע, אני לא למדתי מתוך ספרי הקיצורים. אני במשך כל השנה שלמדנו מדק, לא פתחנו את עיקרי השולחן. בחודשיים האחרונים ישבנו ותחנו את עיקרי השולחן. אני והחבודה שלי הקמנו את זה בצורת הדף, את עיקרי השולחן, ממש ישבנו על זה, אבל זה היה מתוך חזרה, זה לא היה מתוך לימוד. הוא קיבל ציון הכי גבוה. אבל זה הפריע לי שמה, הרב הראשי לא מרשה ללמוד מתוך הספר הזה, אז קיבלנו אישור, זה לא נקרא ספרי קיצורים. ובאמת שזה לא ספר קיצורי, מה שהרב משה כהן עשה פה בעצם זה תוכנת קיבוץ. יש בה, אני לא יודע איך זה עובד כל כך במחשבים, אבל יש, יכול להיות אין סוף של ג'יגה בייט. בפעם, בעבר, היו צריכים חדר שלם של מחשבים בשביל כאלה דברים, וככל שהתפתחו התוכנות, פשוט יש תוכנות קיבוץ. זה תוכנות שלוקחות את כל הגודל הענק הזה ומקבצים את זה פה בספר הזה, זה לא איזה ספר שליקטו. כמו שהרב הראשי אמר, מי שלא למד את החומר, לא יכול לעבור על הספר הזה, לא יוכל לקלוט. זה מי שלמד את החומר, פשוט הרב קיבץ את החומר למשהו קטן, שכשאדם רוצה לחזור על נידה, זה פשוט להוציא את התיקיות מבפנים ולחזור על זה. אז אני רוצה להודות לך, דבר ראשון, הרב משה כהן, ואולי לפני זה להודות לראש הכולל, שמאפשר להוצאת הספרים המצוינת הזו להיות בכולל הזה. לתורמים היקרים, שהרב משה כהן אמר לי להודות בשמו, אני לא יודע איך, אני עומד פה במקום של כל האברכים, אבל אין ספק שבלעדיכם הספר הזה לא יוצא לפועל, ובמקום הזה עומדים לא רק הנבחנים ולא רק לומדי התורה, אלא כל אלה שיקבלו עזר מאותם לומדים שנבחנים, הרי כולנו הולכים בעזרת השם לשמש כרבנים בקהילות בחול, כל אותם שומעי לקחנו בעזרת השם, כולם, זה יהיה בזכותכם ובזכות הרב משה כהן, לא נותר לי אלא לברך. הרבנים של הספר שרואים אותם יושבים בפינה, יושבים ושוקדים על הגאות עוד פעם ועוד פעם, עוד פעם. מי אני שיעמוד ויודע לכם, אבל בסופו של דבר אנחנו מקבלים את התוצאות בסוף, מקבלים את ההגאות ואת הסולד שאתם עשיתם. מי ייתן שבעזרת השם עד עוד שנה יהיה שבס כבר מוכן למבחן הבא שלנו, בעזרת השם. יישר כוח, תצליחו. תודה רבה. לברך כמה ברכות. אם הציבור יוכל לענות, אמן. בראשית דבריי אני רוצה לברך את ההורים שלי שיחיו, תכף נגיע לאבא ואמא. א', את אחינו הנתונים בצרה ובשביה בכל מקום, הקדוש ברוך הוא יוצא מאפלה לאורה, עשתה בעגלה בזמן קריב, אמרו אמן. וישמור על אחינו בכל מקום שהם וידבר שוננו תחתיהם, אמן. וכן ירצה לברך את הוריי שיחיו. שוט מלכה, הילאת הגישה, שוט בעל הבית, הכהן, שוט כל הרבנים, כל אחד מכיר כבודו ומעלתו. נברך אלוהינו שאחדנו משלו. אלוהינו שאחדנו משלו. Yehuda, Malki Shem, Yehuda, Malki Shem, Yehuda.
מרגישים במסיקס ורעיבס במסיקס ורעיבס תיבתו עידו אוי, אוי, משתגעים כי מסתתם אחריו אם מסתתם אחריו אוי, אוי אדוני אלוהינו ואבותינו להודות, להלל, לשבח, לפעל, לרומם, להדר ולנצח על כל דברי שירות ישמור דוד בן ישי עבדך משיח
אלוהיך אובכן השתבח שמך לעד מלכנו אל המלך הגדול והגדול שבשמיים ועד כי נכדה ידו אלוהינו לאותינו לעולם ועד שירו שבחה לזמרה עוזו ממשלה נצח גדולה גמורתי לפן שום חוד וחוד להודות לשכה גדול הקדוש ומעולם ועד עולם אתה איש